אומר לך בורא עולם, בני, תפתח את העיניים, תראה כמה אני טוב. תראה כמה אני מלווה אותך כל שנייה ושנייה. אחים יקרים שלי, משוגע, מי שלא מחפש טוב, אם אתה מחפש רע, נשמה, אתה יורה לעצמך ברגל כל פעם מחדש. אם אתם לא תהנו מהמשכורת שלכם, אתם אשמים. אם אתם לא תהנו מהאישה שלכם, מהילדים שלכם, מהבגדים שלכם, מהחברה שלכם, אתם אשמים. כי בתוכם יש כל צורכי. כל צורכי זה כל מה שהשם, כל מה שאתה צריך, השם נתן לך שם. אין מדרגה יותר גבוהה מזו. אומר לך אבא שבשמיים, בבקשה, תאהב אותי. וזה ציווי מפורש. ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך. השם מצווה יהודי לאהוב אותו, ואתה חייב לאהוב אותו, ותאהב אותי, ותאהב אותי. ריבונו של עולם, איך אתה מצווה עליי דבר, זה תלוי בלב. אתה יכול לחייב אותי לאהוב אותך? בן אדם לא יכול לחייב אותי לאהוב אותו. אבל בורא עולם יכול לחייב אותך לאהוב אותו. אתם יודעים למה, אחים יקרים שלי? כי בורא עולם אומר, אני אוהב אותך, אתה חייב לאהוב אותי בחזרה. אתם יודעים מה זה כמיים הפנים לפנים, כך לב האדם לאדם? אם יש לכם פעם הרגשה שאתם אוהבים מישהו, אתם יודעים שהשם אוהב אתכם? אתם חיים את זה שהשם אוהב אתכם? אתם רואים את המתיקות של בורא עולם עלינו, השתבח שמו לעד? ראיתי עשירים גדולים, ראיתי מספרים גדולים, ראיתי אנשים מצליחים, ואני מודה בורא עולם על הפינה שאני נמצא בה, כי אני יודע שזו הפינה הכי יפה בעולם. אתה רוצה לאהוב את השם יתברך? רק תראה את האהבה שלו. זה מה שהשם רוצה מכם. בניי, בבקשה, אל תהיו כסוס כפרד אין מבין. סוס רץ כמו מטורף, אם אתה לא עושה לו ברקס הוא קופץ להר. אל תהיה כמו סוס שרץ, נשמה, תעצור, תראה כמה קורה לך בחיים. תראה את האהבה שהשם עריף עליך, בני אהובי. בא לך לעשות איזו עבירה. סיגריה בשבת, אתה בוגד באבא עכשיו. אתה בוגד במי שנותן לך חיים כל רגע ורגע. בא לך לצעוק על אשתך ולהציב אותה, אחי? אתה מעציב את אבא שבשמיים. בא לך עכשיו להתקמצן ולא ללכת לשיעור תורה? בורא עולם יושב ואומר, בני, אני מחכה לתורה שלך. אם יש לכם אפשרות לעשות מעשה טוב, תעשו את זה כי מגיע לבורא עולם שנשמח אותו.